שמדברים על מה שהיה חוויה ישנה במכונית זכורה על קו החוף היה היינו שם והם עושים מכאן ולשם והם מטיילים מכאן ולאן והם מקווים ליום שהיה על חוויה ישנה בהם ומה זה ברקע סיפור על כמה חברים שתימו ביחד בצדות החיים ובתור ילדים והיה להם טוב, כן היה להם סיפור על הזמן מה שהיה ועבר הם מדברים על מה שהיה על חוויה כל ישנה במכונית זכורה על קו החוף הם מדברים על שהיה מדברים על מה שהיה חוויה ישנה במכונית זכורה על קו החוף היה היינו שם והם עושים מכאן ולשם והם מטיילים מכאן ולאן והם מקווים ליום שהיה על חוויה ישנה במהה ומה זה ברגע סיפור על כמה חברים שתימו ביחד בצדות החיים ובתור ילדים תימו להם והיה להם טוב כן היה להם סיפור על הזמן מה שהיה ועבר הם מדברים על מה שהיה על חוויה כל ישנה במכונית זכורה על קו החוף הם מדברים על שהיה